קפוא. סתם רב, החוסכים. יש ירידה ברייטינג, אנשים לא רואים הבורר, כולם ביורו. מי לא רואה הבורר? למשל שוויצר, פתח תקווה. הבורר? אנחנו בדיוק באמצע גרמניה ספרד. עדיף את הגרמנים על הבורר, אה? לא, פשוט עשיתי טריפל שאלות, אז צ'יפרו אותי בחבילת ספורט, כולל HD לשנה. מה, לא נראה יורו? שי שטינגר, בטריפל החדש תדבר בלי הגבלה, תגלוש לאן שבא לך. בשביל זה נתנו לך 100 מגה. 100 מגה, יא? אבל בטלוויזיה אתה רואה רק הבורר. אפשר? פשוט מתחילה מחצית שנייה. נראה לי אנחנו תכף עוברים לזמן פציעות. מצטרפים לטריפל ספורט, הכולל אינטרנט 100 מגה, טלפון ללא הגבלה ומגוון ערוצי טלוויזיה ב-379 שקלים לחודש למשך שנה, ומקבלים את חבילת הערוצים של ספורט אחת, כולל HD, לשנה מתנה, להצטרפות כוכבית 6900. מה אתם אומרים על הפציעה של פויול? פעם הבאה שישלם בזמן. הוט, תהנה מכל רגע.